מה קורה, עומר? בסדר, מה נשמע? מעולה, לא בסדר, מעולה. מתרגשת לקראת העונה החדשה? מאוד, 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 מאוד. העונה הזאת היא עונה מדהימה. זאת עונה מטורפת, ואני בטוחה שבזכותה גם תהיה עונה שלישית. וגל הדמות שלי מתפתחת, ואני חולה על הדמות שלי, יש לי את הדמות הכי טובה. התפרסמת בעיקר כדוגמנית, את מרגישה שמאז בעלת החלומות יותר מסתכלים עליך כשחקנית? אני מרגישה שבעלת החלומות פתח לאנשים את הראש, ואני מרגישה שיש לי עוד דרך ארוכה להוכיח את עצמי, אבל אני מרגישה שנתתי ספתח נחמד להראות שזה באמת הפשן שלי, וזה באמת מה שאני אוהבת לעשות. וכשאני קמה בבוקר והולכת לישון, אני מרגישה ששם אני עושה משהו עם משמעות, משהו אמיתי, ומשהו שיגע בלבבות של אנשים שבאמת ישפיע. לא, את יודעת, להצטלם ולהיות יפה וזה נחמד, אבל כשיש תוכן ושיש משמעות זה הרבה יותר עמוק. זו סדרה על חלומות, את מאמינה בחלומות? בטח שאני מאמינה בחלומות. תמיד אני קמה בבוקר, ואם אני חולמת איזה משהו שאני מרגישה ככה שיש שטופת זהה או שהרגשתי איזה משהו, אז אני מנסה כל הזמן לפרש ולהיזכר מה חלמתי. חלומות, אני מאמינה שחלומות כאילו מרמזים על מה שמתרחש שם בפנים. ספרי לנו על איזה חלום מיוחד שאת זוכרת. אני זוכרת שחלמתי... מעניין. אני זוכרת שחלמתי על אמא שלי ועל אבא שלי ועל כל המשפחה שלי, שאנחנו קונים איזה אי וחיים באי קטן כולנו, וחלומות כאלה מתוקים. תודה רבה, עומר. תודה לך.